חברים, ברוכים הבאים לערוץ של אדם היום אנחנו הולכים לפתוח ביצים של מריו, סופר מריו, שאין כאלה בכלל בארץ. אז בואו נתחיל לפתוח. אדם אבניהו? כן. אבניהו מספריים, המנצח בין 2, 1, 2, 3. טוב, אני יודעת לפתוח. אוקיי, יש... זה נוכל אחר כך. בא לי שיצא לי דמות. בוא נראה מה יצא לי. יצא עיניים. אל תסתכלי על זה פשוט. יצא לי כבר דמות. נפל לי פרטריה של מה. יופי. ככה. תני לי. די, תני לי. אני אסתרת לך. זה נוכל אחר כך. הכוכב של מריו. הכוכב של מריו. יופי, זה דווקא זה, ככה. יפה. היית לסרטון, לרשם לערוץ, להפעיל כפתור הפעמון. ביי.